אנחנו נמצאים במרינה תל אביב. למעשה הוקמה בראשית שנות ה-70. חברת אתרים היא הבעלים של רוב הנכסים שנמצאים על הים, והיא זאת שדואגת לשדרג אותם ולשפץ אותם. חברת אתרים זיהתה את הפוטנציאל הטמון במרינה הזו. למעשה, מראשית שנות ה-70 ועד היום, המרינה נשארה איך שהיא. במשך השנים התברר שתחום היאכטות מתפתח בצורה מהירה, וסירה שהייתה פעם גדולה נחשבת, 7-8 מטר, היום זו סירה מאוד מאוד קטנה. החלטנו שהגיע הזמן לשפץ את המרינה הזאת. המרינה לא שופצה 30 שנה. אנחנו בשלבי פרויקט ענק של חידוש כל התשתיות במרינה, השקעה של למעלה מ-30 מיליון שקל. גייסנו לשם כך מהנדס ימי שיודע לתכנן מרינות, הצגנו מספר אופציות במשרד התחבורה ומשרד התיירות. החלטנו על מנת לקצר את זמן העבודה, ללכת על מה שנקרא רציפים צפים בבטון, וזה מה שאתם רואים בשטח. המלאכה הזאת היא קשה ומסובכת, כי אנחנו מבצעים אותה תוך כדי כך שהסירות הקיימות, בעלי היאכטות הקיימות, עדיין משתמשים בשירותים של המרינה, ולכן היה צריך לעשות עבודת תכנון ותיאום מדויקת ביותר בביצוע עבודות, כאשר אנחנו משקים סירות מצד לצד, מעמיקים את המרינה, מוציאים את הרציפים הישנים, מתחילים את הרציפים החדשים. בישראל אנחנו הראשונים שיש לנו את השיטה הזאת, רציף צף מבטון, כאשר בתוכו השחלנו שרבולים להרבה חשמל, למים, לכיבוי אש. בקיצור, מרינה בינלאומית חדישה לשנות ה-2000 ומעלה. בשיטת ההגינה החדשה, שבה אנחנו משדרגים את המרינה, נוכל לפתוח את המרינה לתיירות חוץ, שיגיעו לפה יאכטות. אני מדבר על יאכטות שבגודל למעלה מ-50 פיט, שלא ניתן להכניס אותם כרגע למרינה תל אביב. כאן למעשה, למעלה משני עשורים, הייתה ממוקמת תחנת השיטור הימי, ובאמת בכוחות משותפים עשינו את הבלתי אפשרי, והצלחנו לבנות תחנת שיטור ימי חדשה לתפארת, משטח דק יפה מאוד, ומבחינה אסטרטגית יש לנו תחנת שיטור ימי חדשה למבקרים שיהיו פה ולתושבי העיר תל אביב. אנחנו החלטנו גם לא לשנות את הצביון של המרינה ולא להפוך אותה לאתר של מסעדות ופאבים, אלא לאתר שיבטא חזון לאוהבי ים. אנחנו שומרים פה על הפעילות הימית, על החינוך הימי. אלפי תלמידים מהעיר תל אביב יבואו לפה ללמוד. שוטי שוטי ספינתי, הים כל כך רחוק, אני אהיה עוד רב חובל כשאהיה גדול. שוטי שוטי. זאת תהיה מרינה עם מרחב ענק, מרינה שפתוחה לתיירים שיגיעו מחוץ, וכמובן לתושבי מדינת ישראל שלא יכלו להיכנס לפה עד היום. ובהחלט תהיה פה מרינה שראויה לייצג את מדינת ישראל בכל מקום אחר בעולם. שוטי שוטי ספינתי